ההפגנות, צריך להבין, ההפגנות זה דבר חשוב, חשוב מאוד מאוד. שההפגנות בעצם זה הזמן המתאים כאשר השלטונות לוחמים בנו על ידי מעצרים, זה הזמן המתאים לעשות הפגנה, להביע שהציבור הזה נחוש, הוא מוכן לסבול מכות וכו' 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 וכו', והוא לא יעזוב את דרכו. למעשה ההצבעה בקלפי היא הפגנה אחת גדולה, גדולה מאוד, של עשרות אלפים שמצהירים שהם ימשיכו בדרך. ויותר מזה, העצור עצמו הביע את רצונו, אלישיב הביע את רצונו שלא יעשו הפגנות, הוא לא רוצה שהבעיה שלו כיחיד תדחה את הציבור. כל מה שאמרתי זוהי דעתי, וגם הגאון רב צבי גם כן הביע את דעתו שלא לעשות הפגנות בינתיים, וזה גם דעתו של אחי הגאון רב אורשר. לכל עם ישראל, בבית ישראל נגד ישב מהכלא, אני מבקש בכל השם של בקשה שההפגנה הכי גדולה שניתן לעשות עכשיו ללכת ולהצביע ביום הבחירות למען את בני תורה ביום שלישי הקרוב, ורק לאחר מכן תמכו ברחובות, לא בשבילי, אלא לפשע הנורא שנשב בכלא על עוון לימוד תורה, ושלא יהיו מחפלות את עולם התורה.